זוהי האחריות שלנו. רגע אחד לפני שמאוחר מדי. כי לא משנה מי אתה. מה הדעה הפוליטית שלך? דתי, או חילוני, חרדי. זוהי האחריות שלנו. לנסות להתקרב אחד אל השני. להביט אחד לשני עמוק בעיניים. זו האחריות שלנו לנשום עמוק. לקבל את השונה. זוהי האחריות שלנו, של כל אחד ואחד מאיתנו. זה הזמן לאחדות ישראל. פרס ירושלים לאחדות ישראל. קחו יוזמה וכנסו לאתר עוד היום.